下げにならないような速度っていうのは自分がお玉ちゃんと計算してるってことですね。で、さらにこちら側の南側の方が、南側だから手当たりが良くて気持ちがいいから、正面玄関はあえて下側に。אני חשבתי שנלך כאילו אצלך את המסלול הזה. אבל אני לא יודעת איך להגיע לשם. זה זה, אה? זה איפה מזרחה? כן, כנראה זה. לא, אנחנו היינו פה, נכון? כאילו ללכת ככה, כאילו, אבל אני לא יודעת איך. אז זה פה. מה? לדעתי זה הגל שעומד פה, של פנינו. כן. אז אני שם אין. בוא נראה איזה מבנה עגול כזה. אפשר לזהות אותו פה. איזה מבנה? שמה, בסוף.